שלום חברים, היום נלמד על כפל שברים פשוטים. זה נושא שמלמדים אותו בבית ספר יסודי, והוא חשוב מאוד בכל שלב בהמשך הדרך, חטיבת הביניים ואפילו לתיכון. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז תחילה נסביר את השיטה לפתרון, היא מחולקת לשני שלבים. השלב הראשון זה צמצום, שניתן לעשות אותו בשני אופנים. צמצום באלכסון, שתכף אראה לכם בתרגיל לדוגמה, או צמצום מונה עם מחנה בכל שבר. החלק השני של השיטה לאחר הצמצום זה הכפלה. ההכפלה היא מונה עם מונה ומחנה עם מחנה. כדי שלא תתבלבלו, שימו לב שבכפל שברים אין צורך במכנה משותף. מכנה משותף זה חלק ששייך אך ורק לחיבור או חיסור שברים. בואו נעבור לדוגמה ראשונה. אז בדוגמה הזאת אנחנו רואים 3/4 כפול 12 מתוך 15. אז לפי השיטה נתחיל בחלק הראשון שזה צמצום. את הצמצום ניתן לעשות באלכסון, כלומר או 3 עם 15, או צמצום של 4 ו-12. למה הכוונה בצמצום? למשל, 3 ו-15, שניהם כפולות של 3. אז אם נחלק אותם ב-3, נקבל, פה יישאר לי 1, ו-15 לחלק ל-3, זה 5. אז זה הצמצום הראשון. הצמצום השני שלנו זה 4 ו-12, ששניהם כפולות של 4. אז 4 לחלק ל-4 זה 1, 12 לחלק ל-4, זה 3. כעת אני מסתכל שאין לי עוד צמצומים באלכסון או מונה עם מכנה, ואני מכפיל מונה עם מונה, מכנה עם מכנה. 1 כפול 3 זה 3, זה מה שיש לנו במונה. 1 כפול 5 שבמכנה זה 5. כלומר התוצאה הסופית תהיה 3/5. אני ממליץ לכם תמיד לבדוק אם את התשובה הסופית ניתן לצמצם עוד או לא, כי מקובל לרשום את הצמצום האחרון של השבר. אני בדרך כלל מתחיל את הצמצום באלכסונים, אבל לפעמים אנחנו רואים שגם מונה ומכנה של אותו שבר מצטמצמים. לדוגמה, 12 ו-15, שניהם כפולות של 3. אז יכולתי גם להתחיל את הצמצום דווקא מהשבר הזה. 12 לחלק 3 נשאר פה 4, 15 לחלק 3 נשאר 5, ואז להסתכל אם יש לי צמצומים נוספים באלכסון. כפי שאני רואה, 4 עם 4 הנותר ניתן לצמצם ב-4. אז זה יישאר 1, וזה יהפוך גם ל-1. ושוב, נכפיל את מה שנשאר. 3 כפול 1 זה מונה כפול מונה, ובמכנה 1 כפול 5 זה 5, ושוב הגענו לאותה תוצאה. לפני שנעבור לדוגמה הבאה, חשוב לי לציין שיש תלמידים רבים שבעצם לא מצמצמים תחילה ואומרים אני אצמצם בסוף. אז איך זה קורה? אפשר לעשות מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה. במקרה שלנו 3 כפול 12 זה 36, ובמחנה 4 כפול 15 שזה 60. כמובן שזה הרבה פחות נוח לצמצם דבר כזה, כי לא ניתן לראות מיידית שזה מגיע ל-3/5. צריך לחלק ב-2 או ב-3 או ב-6, מה שאתם רואים, ולאט לאט לצמצם ולצמצם. לכן העדיפות היא לצמצם תחילה, כדי לא לצמצם בסוף מספרים מאוד גדולים. בואו נעבור לדוגמה הבאה. אז 3/5 כפול 5/9. בואו נסתכל אם ניתן לצמצם באלכסונים. 3 ו-9, שניהם מצטמצמים ב-3, ו-5 עם 5, שניהם מצטמצמים ב-5. ואני מצמצם. 3 חלקי 3 זה 1, 9 חלקי 3 זה 3, ובאלכסון השני, 5 ו-5 שניהם מצטמצמים ב-5, ולכן נותר לי 1 בשני הצדדים. ולבסוף, אני רואה שמה שנשאר לי לא מצטמצם, לא באלכסון ולא מונה מכנה,
נשאר לי החלק של ההכפלה. מונה כפול מונה, זה 1, מכנה כפול מכנה, שזה 3. וזה הפתרון הסופי, כי לא ניתן לצמצם עוד את התרגיל הזה. את הדוגמה האחרונה, אני ממליץ לעצור את המסך, לנסות בעצמכם, ואז לראות אם פתרתי באותה דרך כמוכם. במידה ועשיתם זאת, בואו נראה אם צדקתם. אז אני מחפש קודם כל צמצומים. אני רואה באלכסון הראשון 5 ו-19, אין להם שום כפולה משותפת, לכן אין לי צמצום באלכסון. ובאלכסון השני, 6 ו-18, שניהם מצטמצמים ב-6. אז אני מצמצם את זה. 6 חלקי 6 זה 1, 18 חלקי 6 זה 3. שימו לב שלא תמיד יש שליטה מלאה בלוח הכפל, ואם לא ראיתם ששניהם מתחלקים ב-6, לדוגמה זיהיתם ששניהם מתחלקים ב-2, אז הייתם מצמצמים את 6 ב-2, והיה נותר 3, ואת 18 לצמצם ב-2 זה 9. שימו לב ש-3 ו-9 גם הם מצטמצמים ב-3, ואז נוכל לעשות צמצום נוסף. 3 מתחלק ב-3, יישאר 1, ו-9 יתחלק ב-3 ויישאר 3, שזה בדיוק כמו הצמצום המקורי. אז ככל שתשלטו בלוח הכפל טוב יותר, הצמצומים יהיו מהירים יותר. אבל כך או כך, תמיד תוכלו להגיע לצמצום האחרון. אז נחזור לצמצום הראשון שלי. את 6 חילקתי ב-6, את 18 חילקתי גם ב-6 ונותר 3, וכל מה שנותר לי להכפיל מונה עם מונה, 5 כפול 3 זה 15, ומכנה עם מכנה, 1 כפול 19 זה 19. זו התשובה הסופית, לא ניתן לצמצם מעבר לזה. אם פתרתם ככה, אז כמובן שצדקתם. שימו לב, שאם הייתם בוחרים לעשות מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה, הייתם מקבלים מספרים מאוד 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 גדולים. 5 כפול 18 זה 90, 6 כפול 19 114, וכמובן לא ניתן להשאיר את התשובה הזאת ללא צמצום, אז הצמצום היה יכול להיות מאוד מאוד ארוך מכאן. לכן אני מזכיר שוב, תצמצמו תחילה, ויהיה לכם אחר כך פתרון קל ומהיר יותר. אז היום למדנו איך מחשבים כפל שברים. שימו לב שיש סרטון המשך שבו אני מלמד לא רק שברים פשוטים במכפלה, אלא גם שברים מעורבים, שאלו שברים הגדולים מאחד. שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה אחלה יום.